אל פרשה, פרשת אמור, שהיא בעצם האפיון של עבודת נשמה, שהמרחב שלה הוא מרחב של זמן. זאת אומרת, איך הפעימות האלה של התפשטות האור נקלטות בתוך, על ה, בוא נאמר, ממברנת הקליטה של הנשמה, והן הופכות לזמן, והזמן הוא לא הזמן הליניארי, אלא הזמן המחזורי של האפשרות של הקריאה. אז אמור היא פרשה שאומרת לנו מהם דרגות התגובה האפשריות למקום התוועדות. זאת אומרת, אם כל ספר ויקרא קריאה והיענות של מערכת יחסים שבו האור מבטא את ההוקרה, או הבורא מבטא את היקר שהוא נשמות בני האדם. בני האדם צריכים לקיים בתוכם מרחב, שזה ספירו מידות, שמסוגלות להיענות, ולציין בעצמן, כלומר, איך לציין בעצמן את ההתפשטות או את הקריאה של האור, על ידי זה שהן עולות ומוקדשות להיענות, זאת אומרת, למרחב משותף. אבל נקודת המפגש שעושה את המרחב היא הזמן, כלומר, ההזמנה. אז אנחנו, זה נקרא, מועדים נקראים מזומנים מקודש, כלומר, מתפשטים מעולם הצילות, מכלים שנמצאים אצלו. אז מהו הזמן בעליון? מה שבעליון הוא כלי, בתחתון הוא אור. והם מזומנים מקודש, מאבא ואמא דעת צילות. כלומר, מהשורש של דעת הנשמות, יש אפשרות של המפגש במרחב, במישור המשותף הזה, מישור גם בעמי. האופן שבו אתה מיישר את הכוונה שלך, האור חוזר והופך להיות כלי. אז זה מתבטא בשלושת הרמות, או בשלושת השכבות של ההיענות. ויאמר הוויה אל משה, דרגת נשמה, אמור אל הכהנים, דרגת רוח, בני אהרון, במובן שזה מתחיל שושלת של רדיפת שלום, של קו אמצעי, של עשיית שלום ורדיפת שלום, רוח שהיא קו אמצעי, כלומר שמשלים בין ימין ושמאל, ואמרת עליהם לנפש בישראל, ואמרת עליהם לנפש לא יתמע בעמיו. זאת אומרת, לא יאטום את עצמו מול האורות. אז אנחנו רואים שכל הצורות שקראנו אותן עד עכשיו ויקרא, היו צורות, אפשר לומר, של טהרה, או של האופן שבו מכשירים את המרחב של הכהונה. אז דיברנו, כל ספר ויקרא מדבר על קדושה, על הגדרת הקדושה. דבר על המקום, על המקום והזמן שבו ובהם אפשרי גם עדות על אותה זהות פנימית שמסוגלת להעיד על מחשבת הבריאה, או על מחשבת הבורא, על רצונו. אם היא מסוגלת להעיד, זאת אומרת, היא גם מסוגלת לבטא את האופנים. אז יש לנו בעצם שלושה מועדים שהשורש שלהם הוא חסד, גבורה ותפארת, שהם שורשי כל המועדים, כל מועדי התורה.
לשם את המחזור השוויוני של שבע ספירות שניתן לתחתון, לאדם, לתקן, זה שרוצה להיות אדם, שהשלוש העליונות הם חסד, גבורה, תפארת, שהן תכונות, בעמידות שלהן נקבעות על ידי אברהם, יצחק ויעקב. על ידי אפיונים, אם אנחנו נרצה, של מידות נשמה שצריך את שלושתם, כלומר שכל ספירה נכללת משלושת הקווים. אז אנחנו מתחילים בראשון הפותח, שזה בעצם ראש חודשים, שהוא הפסח, שעניינו יציאה משליטה של כלי קבלה לעצמי, מה שהיה צריך להיות יציאת מצרים, יציאת כל הכלים, כל האנושות. ונסתיימה, אפשר לומר, בכישלון יחסי של יציאת ישראל פלוס ערב רב. אבל היא מקבילה ללך לך של אברהם, מארצך ומולדתך, כלומר מאותם כלים שיש שליטה, לך ולך לעצמך, לגרמך, אומר זוהר, תטהר עצמך. עד השביעי של פסח, שזה בעצם חציית ים סוף לדת הנשמה, זאת אומרת, לדת ההכרה של הנשמה. זאת אומרת שהספירה של הזמן של הנשמה מתחילה מפסח, מהאביב, זאת אומרת, מה ילד את 12 האפשרויות של דרכי הגישה למקום המפגש עם העליון. עם העליון, במקרה הזה, המועדים מדברים לא על המופע הטבעי, אלא על החיבור בין המופע הטבעי, שהוא נקרא המופע בטבע או בתוך ההיסטוריה שנקרא אלוהים. ואנחנו מדברים במועדים על הגילוי של העיקרון המניע שנקרא הוויה. כי ככה הם נקראים. אנחנו מסתכלים על אחרי ההכשרה. אז אנחנו בפרק ג', פסוק א', אחרי שנאמר לכהנים והוא עבר, זאת אומרת שיש חיבור של שלושת החלקים, נפש, רוח, נשמה, שמשה מייצג את נקודת משה בנו בישראל, היא ביטוי כבר של הנשמה, של מי חזה הוא למעלה, של החלק העליון שלה, של טבע אחר. אל הנפש, או חיבור שבעצם מייעד את הכהנים לכהונה שלהם, הכהונה שלהם בעצם זה להרים את הנפש אל הנשמה. אבל כדי לקבל את היכולת, זה משהו צריך להתפשט. קודם שזה העיקרון המנחה של איך רוחניות עובדת, מלמעלה למטה, כדי שהתחתון יוכל להתקלל ולעלות למקומו. זה אומר שאם יש ירידה של העליון למקום התחתון, הוא נעשה כמור. אם התחתון מבחין בו ונדבק אליו, ומבחין באופן שבו העליון הקטין, צמצם והעלים את עצמו כדי שהתחתון יוכל להתקלל בו, אז הוא יכול לעלות למקומו של העליון ולקבל את הטבע שלו. זה העיקרון הפועל.
בעליית נפש לנשמה, ובכלל בהשגה. אז כשאנחנו מדברים על הגילוי העיקרון של ההוויה, אנחנו מדברים על, או אנחנו בעצם קוראים ומאפשרים לפרשת אמור, לדיבור, להתגלות הרכה, אמור התגלות רכה. של מה מרים, מה הופך את התחתון לרם, האלף, מה היה האלף? האלף היא תכונת בינה. הטבע שעניינו השתוות צורה אל העליון. מארבע בחינות דאור ישר. אז איך הם נקראים? לדבר הוויה אל משה לאמור, פרק כ"ג פסוק א', דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם מועדי הוויה אשר תקראו אותם, מקראי קודש, אלה הם מועדיי. והמועד הראשון השביעוני הוא השבת. אבל זה נקרא מועדי הוויה, זאת אומרת שאפשר להעיד בהם על העיקרון של ההשתלמות הנצחית שנקראת הוויה. אשר תקראו אותם, איך תקראו אותם? על ידי שתחלצו את המאור מהקריאה. איך תחלצו את המאור מן התורה? מקראי קודש. זאת אומרת, שיש במאור הזה שמגדיר את מה זה תורה. המאור המחזיר אותם, מחזירם למותיו. אופן הקריאה אליו מקדשת, כלומר מבדילה את טבע הפעולה כלפי העליון וכלפי המציאות בכלל, כמוקדשת לטבעו של העליון. טבעו של העליון היא השפעה. אז האופן שבו הזמנים האלה, הזימונים האלה מתממשים, זה האופן שבו אנחנו קוראים במועדים האלה, בהזמנות האלה, את המאור, קוראים למאור הזה להתגלות בפעולה שלו בנו, מאור, פעולת האור. והם מעבירים אותנו למצב קדושה, זאת אומרת, למצב שהוא מובדל, הוא מוקדש לביטוי הטבע. אז זה נקרא אלה מועדי הוויה, אשר תקראו אותם מהמקום אליכם, מהמקום באמצעות הקריאה, אורגנות, כמו שנקרא. איך תקראו אותם? תקראו אותם מקראי קודש. על המערכת שבה אנחנו נמצאים אפשר לומר, במצב של עשייה, והשבת הוא המשבית. כלומר, הוא משבית את האינטרס האנושי. אין, לא נעשית שום, לא נעשה שום מעשה, שזה המשמעות של השבת, שהוא בעל אינטרס פרטי, אנושי. שום שזה השתוות צורה לבו שבת מכל מלאכתו אשר עשה, אשר ברא אלוהים לעשות. אז השבת שלעצמה היא לא מקודש, אלא היא קודש עצמה. אז זה המעגל
של שמשלים את שבע הספירות התחתונות, ושאר המועדים הם מקודש. זאת אומרת, הם מתפשטים אל הטבע כדי, אל טבע האדם, כדי להעלות אותו לטבעם. אז בשבעת החודשים, שבעת החודשים מניסן עד תשרי, ישנה את האפשרות של הנשמה להתחדש בשלושת המועדים שהם בעצם שישה, כמו שאמרנו, מחסד שהוא פסח לגבורה שהשיא שלה הוא סוכות. וסוכות הוא בעצם סימן, הסימן הקרוב ביותר אל גמר התיקון, כי זה כל בני העולם תחת הסכך, זאת אומרת, תחת צל האמונה, צל אדמי האמנות, שזה הסכך, נאספים. אבל מקדימים אותם שלושת הקווים של דין של ראש השנה, כאילו הבריאה חוזרת אל המצב הראשוני שלה, שנקרא צמצום א', והמסך מגיע אל החסד או לרחמים של יום הכיפורים, והקו האמצעי שלה הוא הסוכות. ההתכנסות תחת הצל, זאת אומרת, זה התחתון מקבל על עצמו את סיבת ההסתר של העליון. כלומר, אם הוא עושה מסך, כוונה כזו שמאפשרת לו לחיות בעולם הזה, שהוא עולם ארעי, כמו המבנה של הסוכה. וההכרה הזו, שזה עולם הכשרתי. אין נקודת האמצע שיהיה השברות, המחברים ביניהם, המחבר ביניהם הוא כמובן ספירת העומר, האלכסון שלהם. אז יש לנו את שישה ימים, בתכונת הקודש של השבת, שזה המחזור הקבוע, ובשבעה החודשים, שישה מועדים שהם מקראי קודש, מקודש. זאת אומרת, זה המצע או השתי שעליו נשמה יכולה, או נפש יכולה לטוות את עצמה, ואני רוצה לתכן לשמוע את רבי אפרים מסדליקוב, דגל מחנה אפרים, שמדבר על האופן שבו הנפש היא חוטי הערב שעובר בשתי של המועדים, של הקריאה בתורה בכלל. זאת אומרת, שזה אומר שקריאה נכונה, כמו שהזוהר אומר לנו, שאנחנו לא קוראים את התורה, אנחנו קוראים את כוונת התורה, היא האופן שבו הנפש טובה את עצמה בתוך האור. הוא מדבר על אני מחזירה אתכם לאמור. מה המשמעות של לנפש, מערכת החיבור הזו שיש מהנשמה אל הנפש, שאומרת, הנפש לא יטמע בעמיו, כלומר, לא יתום את עצמו באמצעות עמיו, שזה העממים שלו, הרצונות שלו לקבל. מה זה בעמיו? היינו באותו דבר שנוהג בין המון עם, והם נכשלים בו. אז זה חלק מהעיקרון או מהלך של הקדושה, זה להיבדל מזה. קדושה יש היבדלות זו הזהרה לכל מי שרוצה לכהן בקודש. זה הזהרה, כלומר, הזהרה זה אופן פעולה של אור. איך הוא מזהיר, איך הוא זוהר. לכהנים העובדים את הוויה והבן, אפשר לומר, במקום שאין אנשים, ישתדל להיות איש.
היינו שיהיה השתדלותם תמיד להיות לבד, מובדלים, כמו במקום שאין אנשים. ואיש לא היה עלי עמך. זה האופן שרבי נחמן מפרש את זה. הוא אומר, על לנפש לא יטמע בעמיו, שמי הנפש התחתונה, כשיש את התפיסה, זאת אומרת, כלי ההרגשה, תופסים שזה אני האחרון, זו הגדרת העצמי הנמוכה ביותר של, של, ה, של האור המתפשט המסתיר את עצמו. אם יש הכרה כזו שאני אחרון, אז היא מחברת את עצמה לאני ראשון. היא קולטת את עצמה כאחרון, כהגדרת עצמי הנמוכה ביותר, שקשורה לנשמה, אז היא קולטת את השורש שלה, שזה אני ראשון. אז ככה היא מעבירה את עצמה ממקום, ממקום היותה באיזושהי הכרה כלפי שורשה, היא מעבירה את עצמה כאילו, טובה את עצמה אל שורשה, אל אני ראשון. באיזה אופן? הוא אומר, הנוגע בכובד העליון, זאת אומרת, בכובד זה במציאות. מה שיש לו משקל סגולי של מציאות, נוגע בכובד העליון, בכובד התחתון, אומר שחוטי הערב, האופן שבו אנחנו מתערבים על ידי הקריאה, שחוטי הערב שהולכים בתוך המסכת, כנפש בתוך הרצון, ובחינת התנועה מתנועה. והשתי עומד בלי תנועה. וחוטי הערב הולכים תמיד בחוטי השתי. מתנענעים בכל דבר שצריך לצייר, בכל תכונה. אין פני ארי או פני שור, או פני חסד או פני גבורה, או נשר קו אמצעי, שזה תפארת, או אדם, או כל מיני אילנות, הולכים בכל מיני, בכל המבנים של, של הבריאה. ואם ירצה הערב להתנועע ולעשות תנועה, לא יוכלו חוטי השתי להלוך בהם. רק בכל פעם, ההורג, שזה מושג זוהרי של, של הקדמת, של הקדמות הזוהר, מרחיב חוטי הערב כדי לקבל יותר. יהיה גדול ורחב יותר ויותר, ונעשה מזה בגד, או נעשה מזה לבוש לנשמה, הנפש, איך שהיא עוברת בעדות שלה, בתוך המרחב של הבריאה, היא יוצרת התנועה של הזמן, בתוך המרחב של הבריאה, בתוך כוונה כזו, היא מציירת את הלבוש של הנשמה. הלבוש זה אור חוזר, כלומר כוונה כלפי הבורא של פרשת אמור. זאת אומרת, מה משמעות המועדים? זה תנועת הנפש שטובה בתוך מציאות הבריאה, אם יש לה הכרה של מציאות הבריאה, את לבוש הנשמה, זאת אומרת, את האופן שבו תכונות הנשמה מצטיירות כמציאות, מתחילות לקבל משקל סגולי. שוב, ונעשה מזה בגד או לבוש חשוב מצויר בכל מיני יופי והידור, והתכונות של הספירות, הערת הספירות. וידוע, שחכמים ונבונים, ומי שמושך חכם ונבון, זה מה שדיברנו, איך אנחנו עולים אל השורש. השורש הוא אבא ואמא, שנקראים חוכמה, חוכמה ובינה, או באופן שבו הם מתגלים כלי הקבלה שלה, ועל מנת להשפיע שזה נקרא תבונה, ישראל סבא ותבונה. אז
וחכמים ונבונים, ובעלי הדעת, כלומר, מסך הזיווג, מסך הכוונה שבאמת בה יכול האור לצייר את עצמו, או להתלבש, מבחינת נפש התנועה מתנועת, וכל גוף ישראל, כל הרצון של נקודות שנקראות ישראל, של הכרות שנקראות ישראל, אחד הם, מבחינת הנפש המהלכת, בתוך הגוף המתנועה הזה, בתוך מערכת הנשמה או מערכת הכוללת את כל הנשמות, השכינה. היא מהלכת בתוך הגוף הזה ומחיה את כל האיברים, כלומר את כל מערכת, את כל הנשמות. והעולם כולו גם היה להם מבחינת הערב, ובחינת עומד לקבל חוטי השתי בתוכו, הקרוי הנפש המהלכת. ועל שניהם, מתוך התנועה הזו, מצטיירים ציורים נעים, זאת אומרת, שמתקבלת המציאות הרוחנית כמציאות מורגשת, שיש לה את התוקף של המציאות. זה מה שנקרא רוח החיה באופנים. ואם חוטי הערב מתנועים מבחינת העולם, אזי פעולת הנפש לא תוכל לעשות פעולתה. כלומר, אנחנו צריכים לנוע בתוך הערב או החוקים של העולם העליון. ושניהם צריכים אחד אל אחד. כלומר, לנפש, מבחינת נפש שתי נשמה, בעלי הנשמה והחיות שבדור, לא יתמע, הוא מסביר את זה, הוא מפרש את זה, לא ימנע את הליכתו ותנועתו, שזה הכוח המחיה עבור כל מערכת הנשמות. לא למנוע את התנועה של חיבור הנפש אל הנשמה. סוף הפרשה הזו, אחרי שמדובר על המועדים ומדובר על המשמעות של הדלקת, כן, של השמן, של משיכת האור חוכמה כדי להדליק את המנורה, זאת אומרת לאפשר לשכינה חיים באופן יומיומי, מופיעה פרשה מאוד משונה שהיא נקראת פרשת המקלל. אז אנחנו מבינים שכל הפרשה הזו של אמור זה מערכות של התוועדות והתוודאות של הנפש אל זהותה הראשונה, זאת אומרת, זהות שורשה הנשמה, גם בפרט, גם בכלל, והכשרת המתווך, כן? או המתאם ביניהם. אז אנחנו מבינים שזה שייך למועדים ולמקראי תורה, והנה פרק חף ד' של פרשת אמור, בפסוק י', זה קשור לזהותו של משה, ויצא בן אישה ישראלית, והוא בן איש מצרי, בתוך בני ישראל, וינצו במחנה בין הישראלית ואיש הישראלי, ויקח בין האישה הישראלית את השם, ויקלל, ויביאו אותו אל משה, השם אמו, שלומית בת דברי למטה דן, ויניחו במשמר לפרוש להם על פי הוויה. אז קודם כל מביאים למשה אדם שהזהות שלו מאוד לא ברורה. אומרים לו, משה, אתה מזהה את זה? בן אישה ישראלית, לא ברורה הזהות שלו, אתה גדלת, אתה בן בנו של פרעו, אתה בן שגודלת למלוכה או לשליטה של רצונות לקבל לעצמם, אתה בהשפעה. אז מביאים לו לברר זהות.
המעשה או ההחטאה היא כללה של השם, לא כתוב איזה שם. מאוד נדיר שמופיע השם. השם זה בעצם אותיות משה. זה לא ברור אם הוא באמת כילל עליון או את, את המופע הזה של משה, זאת אומרת, את צורת ההנהגה שלו. צורת ההנהגה שלו זה בעצם האופן שבו העליון יכול להתפשט אל התחתון, באמצעות מה שנקרא חוקי ההנהגה של אותו הדור, של אותו הדור זה אומר הכלים. זה דור מאוד עליון, זה נקרא דור דעת. זאת אומרת, כשאין הכרעה בזהות, משה תמיד מכריע כלפי העליון. כלומר, הוא גם קובע שהוויה מדבר על משה, והוא קובע שהמקלל יוצא מחוץ למחנה, וסמכו כל השומעים את ידיהם עליו, זאת אומרת, הם סומכים את הידיים שם כמו על בהמה, יש להם הזדהות עם מה שהולך להיות מוקרב עכשיו, כן? מה שהולכים לסלק ממנו את החיות כדי לטמון אותה, במובן הזה כדי להשתמש בה, לתת חיים לדבר שהוא, מה נאמר, בעל חשיבות גדולה יותר לכלל האנושות. אז הם סומכים עליו, והם בעצם ורגמו אותו כל העדה. זאת אומרת, הוא סקילה, סקילה, זה בית דין שסוקל, זה אומר, סקילה זה נקרא זריקה כלפי מעלה. זה הסתלקות האור, כדי שהוא יוכל לחזור לשורשו, ולהתפשט עוד פעם לכלי חדש. זה נקרא סקילה. ויש פה, זה אומר שאנחנו עכשיו מדברים על מועדים של גמר תיקון. כלומר, אלה המועדים שניתנו לנו. המועד שמשה לא יכול לתת לו תוקף של מציאות הוא מועד של גמר תיקון. משום שבגמר תיקון צריך להעיר את החוצפה. ומשה אינו יכול להעיר את החוצפה. בקביטה דמשיחא חוצפתא ישגה, זה אומר, גם מי שהוא בז, הוא מקלל. המאור הזה של גמר תיקון של המשיח צריך להתפשט, יש לו מועד, הוא צריך להתפשט ולהעיר גם את החוצפה. מה שמשה לא מסוגל ולכן הוא אינו נכנס לארץ ישראל. והמשיח היא הגלגול שלו כשם שמסוגל להעיר את החוצפה. אז יש לנו שני מועדים שבהם בעצם הוארה החוצפה. חנוכה ופורים. חנוכה ופורים. בעיקר פורים. פורים לא נחשב לגמר תיקון, כי הוא לא קורה לכלל. הוא דגם. הוא דגם של מה שאפשרי. אבל לכן אמרנו שכל המועדים התבטלו חוץ מפורים וסברה או חילוקי דעות לגבי חנוכה. צורת ההערה של החוצפה, שבה יש העזה מלמטה, במובן מסוים קריאת תיגר, אבל תוך קריאת התיגר הזו, משהו הכי דומה לציונים חילוניים מקימים את מדינת ישראל. כן, החילונות הציונית מקימה את מדינת ישראל, זה להאיר את החוצפה מלמטה. זאת אומרת, עכשיו צריך לקדש את המעשה, כלומר למצוא לו ערך, מעבר לערך מוסרי. ערך שיהיה הערה לכל מערך הנשמות של
של כל צורות הרצון השונות. אז אנחנו בעצם רואים בזהות הבלתי מבוררת את המועד של גמר התיקון. מה הוא יכול, זה בעצם חוזר אל סיפור מרים. מרים טוען, צודקת בטענה שלה כלפי גמר תיקון, שמשה לא מצליח להוריד את ההערה עד אפילו לקדף זיווג. אבל היא נענשת והאורות שלה נסגרים, שזה הצרת, משום שזה לא הזמן המתאים. כלומר, שיש לנו בפרשת אמור גם את המועד העתידי של גמר התיקון. אז מקלל השם זה מי שמתנגד בעצם להנהגה הזו שיכולה להעיר רק ממטה כלפי מעלה, מחזה ולמעלה, ולא מסוגלת להעיר את החוצפה, כי היא לא מסוגלת עדיין לברר את הזהויות שלה, אבל היא בעצם לעתיד לבוא של המועדים של פרשת אמור.